א' ב', א' אוהל, ב' זה בית, ג' זה גמל גדול, מהי ד' זוהי דלת שפותחת את הכל, ה' הדס, וו הוא ורד שפרחו לי בחולות, זין ח' שניהם ביחד זהו זר חוות צהלות. בני השש ובני השבע, א' ב' א' ב', מציירים בקרב הצבע א' ב' א' ב', ויוצאות במחול מחניים א' א' ב', אותיות 22 א' ב', ת' זה טוב, י' זה יופי, כף זה כן, למד לא, מם ונון זה מן ונופת, קח לך ותן גם לו, סמך ספר, עין עין, פי פרפר וגם פשוש פרפר, צדיק צחוק, עד לב שמיים, קוף זה קוף, וריש זה ראש גדול על הכתפיים, ילד טוב ירושלים. וביחד בני השש ובני השבע, א' ב' א' ב', מציירים בגיר וצבע א' ב' א' ב', ויוצאות במחול מחניים א' א' ב', אותיות 22 א' ב', מה צריך לבוא עכשיו? איפה שין ואיפה תף? שין שלום ותף תודה, ונגמרה העבודה. 22 אותיות א' ב'. להתראות? תודה רבה.